שלום לתלמידי איזווי, בשאלות כללים אנחנו כל פעם עוברים בין אחד מהכללים ורואים מה מתנגש או לא מתנגש לנו עם התשובות. אז בואו נראה. ביום שני מתקיימים רק שיעורי סלסה, אז אם זה השאלת שיעור A, יכול להיות שהוא ישתתף בשיעורי סלסה ביום רביעי, כי הכלל הראשון לא אומר לי שום דבר על יום רביעי. אז אחד אפשרי. 2. שיעור ריקודי עם ביום שני. לא, כי ביום שני יש לנו רק שיעורי סלסה. אז 2. אינו אפשרי. שיעור טנגו ביום חמישי לא מתנגש לי עם הכלל הראשון, אפשרי שהוא ישתתף בו, אם הוא קרא רק את השאלת הראשון. ושיעור סלסה ביום שני, כן, זה מה שהכלל הראשון אומר. אז עכשיו בוא נראה מה קורה לנו עם הכלל השני. אין השבוע שיעור ריקודי עם מלבד יום רביעי. שיעור סלסה ביום רביעי, כן, אפשרי. שיעור ריקודי עם ביום שני, גם לא אפשרי. אז לכן אנחנו כבר רואים ששיעור ריקודי עם ביום שני מתנגש לי גם עם השאלת הראשון וגם עם השאלת השני. זאת אומרת שאין מצב שהוא ישתתף בריקודי עם ביום שני, לא משנה איזה שאלת הוא קרא. לכן התשובה היא תשובה מספר 2.